תשים קצת דבק. כמה? לא יודעת, קצת. כאילו בערך כזה. בערך כמות כזאת. זה הדבק היחידי שאתה רוצה? אתה לא רוצה עוד? מספיק דבק אחד. זהו. כן, זהו. אוקיי. גם ככה, זה מהמלון השני. שאוור ג'ל, זה סבון. אוקיי, אבל יש כאלו שהם סבון, יש כאלו שהם שם. קצת, כן? לא משנה. לא משנה? אפשר כאילו קצת, אפשר הרבה. ובסוף, אם גם עדיין יוצא קשה, אז אפשר גם להוסיף גם בסוף. להרבב? כן. ואז צריך להוסיף גם עוד, עד שזה יוצא. הרבה הרבה? מה? לא, אתה יכול עכשיו לשים עוד, מזה עוד בורקס. כי זה לא כאילו יסק. עוד בורק? כן, עוד בורק. עד שיצא לך סליי בעצם. הדברים היחידים שאפשר לעשות איתם סליים, כאילו, סליים, אתה יודע, אז כי יש כאלו שלא צריך דבק. להוציא? זה, כך, כן. כן, אתה יכול להוציא. כן, בהתחלה זה כאילו בגלל הסבון. אתה יכול עם הידיים, אבל לא משנה. למשל, זה יראה כאילו זה הסליים עם אבנים כאלו. אם זה מה שעשית, אז זה יראה ככה. ויש כאלו שעושים שקופים שהם נראים בדיוק כמו מים, ואז כאילו שמים שם את האצבעות, ואפשר לראות את האצבעות, וזה מה זה? That is fine! מה? אני אוהבת להגיד את זה. הנה, יש לי מוכן. אוקיי. עכשיו נשים את זה בקופסה, את שוכל לשים 4 ימים. או שבוע, נשים שבוע, אתה יודע מה? שבוע? שבוע בקופסה? כן, בלי לשחק. ואז עוד שבוע אני אראה לך איך שחקתי. אני לא יכול לשחק בזה? אחרי 4 ימים בוא נעשה, אוקיי? נעשה 4 ימים. נספור 4 ימים. טוב, את הולכת להתקלח? כן. טוב. ואז אתה תראה איזה שקוף.